להמשיך לצאת כרגע לחופשה ארוכה. אוקיי, כדי לשמור על שמו, כמו שאתה מציין. אבל עוד מילה אחת, היה שם כבר אירוע לא נעים בבית הספר הזה, כשמורה אחר נחשד בקיום קשר עם תלמידה, ואז העבירו אותו ממה שהבנתי פה מהחברים. אני לא מכירה את הסיפור. נכון. כיתה, בסופו של דבר הוא הורשע ונשפט לשבע שנים. נכון, לפני בערך ארבעה חודשים. כן, המורה יותם אוקון נשפט על אונס, הורשע באונס נגיד של תלמידה. זה אוקון, מי שאנחנו רואים עכשיו, זה סיפור שכבר פורסם כמובן. נגיד, אודי קליין היה מנהל בית הספר בזמן שאוקון היה המורה. החשד כמובן והסיפורים שגם מורה בית הספר מספרים שם, שבעצם קליין קצת בזמן החשדות לא בדיוק ככה יצא להגנת התלמידות שלו, ויותר חיפה על המורה אוקון, וזה כאמור קרה הרבה לפני שהוא הורשע, אותו מורה נגיד כמובן, אוקיי. זה רק היה בתקופת החשדות, אבל כאמור מאוד מאוד צוער בבית הספר לאומנויות. תודה יאללה. תודה רבה לירן. חוג'יינוף, תודה רבה לך. עוד יותר חמור זה כשהוא מנהל ולא מורה. זה עוד יותר, זה בהיררכיה הרבה יותר גדול. אם ניקח את זה לדוגמה ליחסי עבודה, כמובן, רמת ההשפעה והסמכות של אותו אדם, המנהל למעשה לא אמר שלא היו יחסים, הוא אמר פעלתי כשורה, כשהוא למעשה מסלף את המציאות, כי הוא לא פעל כשורה, עדיין מדובר בקטינים, עדיין הוא מנהל בית הספר, ואסור לו לעשות ולערוך את המפגשים האלה, גם ברמה הפלילית. הדברים הפשוטים, כי הוא לא מכחיש. לא רק שהוא לא מכחיש, הוא מודה בדברים. מודה שהוא ניהל קשר. הוא נותן לעצמו ציונים וכתרים וצלשים ופעלתי כדין, והכל בסדר, אנחנו מכירים את זה בסיטואציות כאלה, אבל בשונה מסיטואציות אחרות, אין ויכוח על העובדות. הוא מודה בכל העובדות הניתנות נגדו. עכשיו, כל אחד שצופה עכשיו בטלוויזיה, הוא לא צריך להיות משפטן ולא סטודנט למשפטים, הוא מבין שכשמנהל בית ספר מקיים יחסים אינטימיים עם תלמיד בן 17, שלדעתי זה כיתה י' א', ומתכתב באתרים, באתרים, תלמיד שלו בן 16, שלדעתי זה כיתה י', כל אחד מבין שזה פסול, פלילי, הדבר שהוא היום בנורא, מחייב חקירה, הוא לא עשה טובה לאף אחד שהוא יצא לחופש, אם הוא לא יצא לחופש, היו זורקים אותו לחופש, אף הורה בבית ספר. אף הורה בבית ספר, לא היה מסכים לדבר הזה, בוא לא... נסה למזער נזקים. ולגבי המחאה, אני אומר... לגבי תל אביב אני לא בטוח. אני מרחם על האנשים המצוינים והמדהימים שנמצאים במחאה, שבאים אנשים כמו אבי חימי, או בן אדם כזה, הוא יודע שיש לו מפעל של חמאה על הראש, בזמן שהוא נואם ומטיף מוסר. ואחר כך הוא מכתים את כל האנשים שעומדים. אבל לא לקחת את איבגי, ולא לקחת את אולמרט. לא, זה ברור. ולא לקחת את הקשרים של אהוד ברק. זה אחרי שהתאפקתם דקה ולהכתים את כל המחאה, בואו לא נכתים את כולם. למה? הוא לא הכתים. אבל לא, אלה הדוברים המרכזיים במחאה, השמות שהם מנו. אתה הולך אחרי חברים. אלה דוברים כמובן. מובילים אנשים, אל תדבר איתי על מלח הארץ. רגע, שנייה. קודם כל התייחסות לאירוע הזה. בדיוק, האירוע הזה, זה מה שרציתי להגיד. אני שם הרגע בצד המישור הפלילי, זה ייבדק ויחקר עד דק, אני מקווה מאוד. ברור שבכל ההיבט המוסרי, כל מנהל ומנהלת בית ספר צריכים להסתכל על זה, להבין כמה חוסר מוסר יש במקרה הזה, וזאת... המסר הזה צריך לחלחל לכל אנשי החינוך במערכת. בגלל שלצערי הרב, אבל רם, מבלי להכתים איש, כשאדם כזה, אדם כזה, כן? עם רקב כזה, שפוגע בילדים, את הילד בגיל הזה, עומד ומטיף מוסר, ואומר, מה, אני רק אומר, זה לא מכתים חלילה. לא, חלילה, מבלי להכתים. אני חושבת שאלדד... אני אמרתי את זה בצורה מדויקת. הוא מנצל את העובדה שהם לא יודעים את מה שהוא יודע שהוא עשה, ועומד נועם ומטיף מוסר. אני לא ראיתי את אותם אנשים מצוינים שאתם מדברים עליהם, מדברים בגנות כימי, או מדברים על הקשרים או לפחות על הרבה הרבה שלו. אבל זה לא נכון. רק שנייה, בכימי בעיקר דיברו בגנותי. אז מה, אני יכול להגיד לאירקי לא לבוא להפגין? לא, לא, אז...
כן? רם, אני לא מדברת עליו. הוא מוביל את המחאה. בכימי בעיקר דיברו בגנותי שהעזתי לפרסם את זה. ברור. ופחות דיברו בגנותו, ואני עוד לא רואה את המשטרה מטפלת בזה, ואת היועצת המשפטית לממשלה מטפלת בזה בצורה נוקבת, כמו שצריך לטפל באירוע כזה. שמעתי שהעורכת דין נחקרה דווקא בהזהרה על זה שהיא העבירה את הצילום הסוטה שלו לעורך דין פלילי שהיא בקשר איתו. תגיד לי, איזה ריקבון, הריקבון פה, מר פולקמן. לא, רק רציתי, אני, אלדד אמר את זה, אני חושב נכון, יש פה דמות, זה ברור שזה פסול, אנחנו כמובן דברים צריכים לחקר, אף אחד לא אשם עד שלא הוכחה אשמתו. אני אגיד, כמו שלא פעם מתפרסם, עד ש, כמובן, כמו שמתפרסמים סיפורים על רבנים שעשו כל מיני מעשים, והתפרסמו לא מעט כאלה דברים, וזה לא מייצג לא את הממסד הדתי, בסדר? אז אנחנו לא... חלילה, אנחנו מדברים עליו. ולכן... ועליו יחימי. שזה פסול, זה לא, עם כל הכבוד, לא מייצג לא את אולמרט, ולא את אהוד ברק, ולא אנשים אחרים, הרבה אנשים אחרים. אולמרט יש לו מספיק בעיות משלו. בסדר, אבל... הוא לא צריך גם בז'אנר הזה. לכן... אתה רוצה להוסיף לו צרות? עדיין עבריין מורשע. ועדיין, מאחוז, ועדיין זה כבר לא, אני לא מגן עליו בשום דבר, אני לא תומך באמירות שלו. לא נעשה הכללות. אבל עדיין אני בא ואומר, חברים, לנסות להפוך את זה כסיפור של המחאה, כמו שאמר אלדד, יש שם הרבה אנשים מצוינים, והדיון, בוא נשמע את הדיון לגופו של עניין. לסיום, גל. אנחנו צריכים לדרוש, כשאנחנו מדברים על רפורמה בבתי המשפט ובתפיסת החוק שלנו כמדינה, אנחנו צריכים לדרוש שאנשים כאלה, יהיה עליהם עונשים כבדים יותר. שמענו על המורה הזה שהורשע. לא, הוא קיבל עונש כבד. שבע שנים. שבע שנים. שבע שנים אבל על עונש זה לא עונש. בואו, חברים. לא, אני מתנצלת, אני חוזרת בי. על עונש זה לא עונש כבד. יש ארבע בנות, ברוך השם. חשבתי על הטרדה מינית. ואדם כזה צריך לדעת שהוא מקבל עונש... בין העיניים. הוא פי שתיים מעונש רגיל, שהשם... אבל חלק מהעונש, ולכן אני אומרת, לא כל דבר זה משפט. אם נהפוך לחברה שרק שופטת ומאבדת את הערכים, אנחנו כבר במקום הזה, אנחנו נאבד את זה. ושאנחנו נזליחה, תרשו לי להשלים. כשאנחנו נוקיע כאן, בפומבי, נוקיע בפומבי את הדברים האלה, בלי בא והוא ואה ואולי וגם האם, ולהוקיע בצורה נוקבת, זה חלק מהאומנים. נכון, כאלה משפט אחד, היו כבר לינצ'ים, סליחה, כנרת, אני זה, שעשינו כציבור וכתקשורת לאנשים, ואת יודעת, חלקם גם אתם ראיינת, שעשו עוול גם לאנשים כאלה. צריך להיזהר, קציני משטרה ואחרים, היו כל מיני דברים. עוד שפור מודה בעובדות. נכון, נכון, נכון. אבל צריך גם להיזהר מלינצ'ים לאנשים באוקר, כדי שיש פרטים. אותו דבר גם ראש ממשלה, לא? חד משמעית. אז זה אותם אנשים, אגב, זה אחד מהם, הוא, הבן אדם הזה שמבקש לתאר היום את שמו, אותו אדם הזה ישב ויצא נגד בנימין נתניהו, שעומד למשפט. אני רק אגיד דבר אחד, כשאתה עומד על פודיום ונואם מול כל כך הרבה אנשים, ומדבר איתם על מוסר, ומדבר איתם על ערכים, ואותם אנשים אחר כך יושבים, וצרצרי צרצרים לא שומעים אותם. אבל זה לא נכון, למה את אומרת את זה כל פעם? אני נראה מוקיע את זה. לא, כולם מוקיעים. אבל את אומרת, אני רואה אותך כותבת ברשתות הלבנית, כולם אומרים לך שהם מוקיעו אותו, ואת ממשיכה לחזור על המסר הזה. מה שהם עשו לאיילה חסון, בעניין של אבי חימי, אותם אנשים טובים, אותם אנשים שהיו שם בקפלן, אבי חימי, קמפיין בתשלום. וכשמעיזים להזכיר את אהוד ברק ואת הקשר שלו לאפשטיין ואת השמות שהוא מעלה, הנה, זה ממש, חברים, חברים, תודה, תודה. יש מספיק דברים, יש מספיק דברים רעים. אני אומרת, כל הזמן להיצמד לערכים, ואז אנחנו נשפר את עצמנו ואת כולנו. כעת לנווה עתיב,